הנושא של השנה הזו שלנו הוא זמן. לכל שנה בערך בהרכב הקולי יש לנו נושא הנושא השנה הוא זמן. ואני רוצה ללמד כולכם קנון שקשור בזמן. וחלק מסדרה של קנונים שכתבתי כשהיינו בסגר הראשון. ואמרתי, טוב, אי אפשר להיפגש ולשיר, אי אפשר ללכת להופעות, אי אפשר להופיע, אבל זה לא אומר שאי אפשר לעשות מוזיקה, והזמנתי אנשים לעשות, לשיר בעצמם בבית, עם המשפחה, עם השותפים, עם הכלב, וזה היה אחד מהם. בסדרה הזו קראתי קנון בראשון, כי כל יום ראשון פרסמנו קנון. אז הוא הולך ככה. בבית שבו גרתי יש אור בחלון, אולי אקפוץ ואבקר את עצמי של זמן אחר. בבית שבו גרתי יש אור בחלון. בואו נלמד אותו כולם ביחד. נשאר חתיכה וכולם... בבית שבו גרתי, בבית שבו גרתי, עוד פעם, ו... בבית שבו גרתי, יש אור בחלון, בבית שבו גרתי, יש אור בחלון. שוב, בבית שבו גרתי, יש אור בחלון. אז באופן לא תקני, הדגש הוא על בית, כן? מורה, אבל אני אוהב להיות בבית, כן? בבית שבו גרתי, לא בבית, אוקיי? אז בואו נשאיר את זה שוב, ו... בבית שבו גרתי, יש אור בחלון. אולי, ו... אולי, אולי אקפוץ ואבקר. אולי אקפוץ ואבקר. שוב. אולי אקפוץ ואבקר. את עצמי של זמן אחר. את עצמי של זמן אחר. אני בהחלט חושב ככה, וגרתי בהרבה מקומות, וכן, לפי זה... אני מרגיש כאילו זה ממש היה יכול לקרות. יופי, אז אני אשאיר את כל הדבר הזה ביחד, פעם אחת, תקשיב. בבית שבו גרתי יש אור בחלון, אולי אקפוץ ואבקר את עצמי של זמן אחר. בבית שבו גרתי יש אור בחלון, אולי אקפוץ ואבקר את עצמי של זמן אחר. בבית שבו גרתי יש אור בחלון. גם זה ייגמר, הוא ייגמר באור בחלון. יופי, אז עכשיו אנחנו, אני מקווה שאני לא קורא פה משפחות, אנחנו נחלק את החדר לשניים, גם פה נחלק וזה יהיה, אנחנו נשאיר. בבית שבו, בבית שבו, אופי, בבית שבו גרתי. בבית שבו, בבית, אוקיי? בואו נעשה רק את הדבר הזה שבו מתחילים ואז אלה מסתרפים, בסדר? נעצור מיד, ו... בבית שבו, בבית שבו, שבו, בבית חלום. בואו נעשה גם את ההפך, ו... בבית שבו, בבית שבו, שבו, שבו. עכשיו ננסה להתמיד, כולם חגורות בטחון, זה, ו... בבית שבו, בבית שבו, שבו, בבית שבו, בבית חלום. Yeah.
נעשה את זה ככה. חצי מהקהל, הרכב, חצי השלישי, השליש השלישי של הנוכחים בחדר. אוקיי? אז זה יהיה בבית שלו, בבית שלו, בבית, אוקיי? התנועות האלה שאני עושה באוויר, שהן נראות כאילו הן סתם של הפוזה, הן בעצם עוזרות לדעת איפה הקצב. בבית שבו גרתי, יש אור בחלון, אולי, כן? אז אני מנסה להראות את זה, אפשר לאחז ביד שלי כדי לדעת איפה הקצב, כן? בואו ננסה. אז זה... בבית שבו גרתי, יש אור שבוע הבא, אותה שעה, נכון.